בשיעורים הקודמים דיברנו על מצוות הדלקת נרות שבת וסיכמנו את הגדרים שלה במציאות שלנו שיש תאורה חשמלית ונכנסנו גם לפרטים המעשיים של אנשים שמתארחים וכמה נרות מדליקים וכדומה. עוד נזכיר בסיום העניין הזה של הדלקת נרות, נזכיר עוד כמה נקודות נוספות. רס"ה סעיף ג' אין נותנין כלי בשבת תחת הנר לקבל שמן הנוטף מפני שהוא מבטל כלי מיחנו. הוא מותר לתנו מבעוד יום, והשמן הנוטף אסור להסתפק ממנו בשבת. כלומר, פה זה נכנס לענייני מוקצה. מה קורה אם אדם מדליק באמת בנר של שמן, והוא רואה שהנר מטפטף, יש שם איזה סדק או איזושהי סיבה אחרת שהנר מטפטף. בשבת אסור לשים כלי מתחת הטפטוף הזה כדי לקלוט את השמן, כיוון שזה מבטא כלי מיחנו, דהיינו השמן הזה הוא מוקצה, אדם הדליק את השמן הזה וייעד אותו לצורך הדלקת הנרות והוא אסור בשימוש, ולכן מופיע שאסור לבטא כלי מיחנו, דהיינו להניח כלי מתחת מוקצה לקבל את המוקצה, כיוון שאז הכלי הזה בעצמו יהפוך לבסיס זה דבר אסור, אתה בעצם הופך כלי שמותר בטלטול, הופך אותו לאסור בטלטול, ולכן אסור לשים בשבת כלי מתחת השמן המטפטף. אבל ביום שישי מותר לשים, כן, אם יום שישי אתה רואה כבר שיש שם טפטוף ואתה שם שם כלי מתחת, אין בזה בעיה, אבל יהיה אסור מהשמן הזה להשתמש בשבת. אם יצטבר שם שמן בשבת לא תוכל לקחת אותו ולשים בסלט או משהו כזה, כמובן היום זה לא מצוי, אבל בעיקרון לא תוכל להשתמש בו, כיוון שהשמן הזה הפך למוקצה, אז את שבת אסור להשתמש בו. מה לגבי נרות של שעווה? אומר המשנה ברורה, לקבל שמן, אבל מותר לתת תחת נר של שעווה או של חלב, שחושש שמא ייפול וידליק מה שתחתיו, הוא מניח שם כלי שיפול על הכלי. כלומר, בעצם, אם אדם רואה שהנרות לפעמים מתעקמים, מתרופפים בגלל החום וכדומה, והוא מפחד שהנר ייפול על השולחן ותיווצר דלקה, מותר לשים כלי מתחתיו כדי שהנר ייפול לתוך הכלי ולא על המפה. למה זה מותר? משתי סיבות. קודם כל, בגלל חשש דלקה, כן, תראו את הדבר הזה שאתה, לא, שאתה מניח והנר ייפול לתוכו, וגם לגבי נר של שעווה, בכלל, לא ברור שיש פה עניין של מבטל כלי מיחנו, כיוון שגם אחרי שהוא ייפול אפשר יהיה לנער אותו, טוב, זה נכנס לענייני מוקצה. דין נוסף לגבי הנרות זה לגבי השימוש בנרות. כפי שכבר הזכרנו כמה פעמים, נרות שבת לא נועדו רק לקישוט, הם נועדו להיות שימושיים. ולכן השאלה באמת עד כמה, האם יש הגבלה על השימוש בהם? מה קורה למשל אם יש הפסקת חשמל או שם את שעון השבת קיבע את החשמל והנרות דולקים, מה אפשר להשתמש בהם ומה לא? אז יש את הדין המפורסם, מופיע בשולחן ערוך, יש עיני סעיף א', ואין קוראין בספר לאור הנר שם היתה, ואפילו הוא גבוה 10 קומות שאינו יכול להיגע אליו, שלא חילקו חכמים בדבר. כלומר, גם הנר תלוי מאוד מאוד גבוה, יש בית גבוה והנר תלוי בנברשת למעלה, ואין חשש שאדם יגיע אליו, בכל זאת חכמים גזרו באופן כללי כל הנרות. מה זה שם היתה? זה אותו עניין שדיברנו קודם, שכאשר הנר, השלבת דואכת קצת, אדם עלול לקרב להטות את הנר כדי שהשמן יזרום יותר טוב אל הפתילה והאור יגבר, ולכן אין לקרוא בספר לאור הנר. ומטעם לזה יש לאסור אפילו בהששית, כלומר גם אם הנר נמצא בתוך הששית של זכוכית, בכל זאת אדם עלול להסיר את המכסה ולתקן אותו, הוא קבוע בחור שבכותל, כן, גם אם הנר נמצא בכותל במקום גבוה וכדומה, גם כן יש בעיה. גם אם הוא קבוע, כלומר שבעצם זה לא קל להרים אותו ולהטות אותו, עדיין אפשר עלולים לטפל בו, וכן בנר של שעווה, גם בנר של שעווה אדם עלול לתקן אותו ולכן אסרו. עכשיו, בעצם יוצא לכאורה סתירה, דיברנו כל הזמן על זה שהנר הוא, הנרות שבת זה מצווה שימושית בשביל העונג שבת, בשביל להשתמש לאורה, ופתאום אנחנו רואים שיש מגבלה על השימוש.
ההבדל הוא שמותר להשתמש לאור הנר, וזה התפקיד שלהם, זה הייעוד שלהם, כדי להשתמש לאורם, אבל אסור להשתמש דבר שהוא זוקק עיון מיוחד, כלומר דבר שצריך אור חזק יותר, אז אנחנו חוששים שאם האור יהיה עמום הוא יטפל בנר כדי להגביר אותו. שימוש נורמלי, אנחנו לא חוששים לדבר, לכן כל זמן שאוכלים, הולכים בבית וכדומה, אין לנו חשש שאדם יבוא לטפל בנר, כיוון שהשימושים הללו מספיק גם אור עמום, אבל כאשר הוא קורא בספר, עושה דברים אחרים שהם זקוקים לאור יותר גבוה, אז אנחנו חוששים שהוא יטפל בנר כדי להגביר את התאורה. וכך אומר המשנה ברורה בסעיף קטן א', ואין קוראים בספר לאור הנר, והוא הדין שאין בודקין הציצית, וכל כי הגבנה דבר הצריך עיון. שמה יתה הנר להביא השמן לפי הפתילה כדי שידלק יפה. כלומר, כל דבר שהוא צריך עיון, צריך בדיקה מאומצת יותר, אז אנחנו חוששים שהוא יתה את הנר. באמת במציאות שלהם, תחשבו לקרוא לאור הנר, אז ברור שהיה צריך מאמץ, זה הייתה תאורה יותר חלשה כמובן מהתאורה שלנו, ולכן יש חשש שאדם ינסה להגביר את התאורה כדי לקרוא יותר טוב. עכשיו, הדין הזה יוצא בלכאורה דין מאוד מעשי, כלומר בזמנה ודאי שזה היה דין מאוד מעשי, כאשר לא הייתה תאורה חשמלית, ויש הרבה דיונים בהלכה, האם יש מצבים שבהם כן יהיה מותר, אם אדם כן רוצה בליל שבת לקרוא, יוצא לכאורה מגבלה מאוד קשה, שהוא בליל שבת אי אפשר לקרוא בספר, אתה יכול לאכול, אתה יכול לשבת לדבר עם משפחה, ואחרי זה אתה צריך ללכת לישון, אתה לא יכול לשבת וללמוד וכך. דומה לאור הנר. יש כמה תירים שדנים עליהם פוסקים ומנסים להגדיר את הדבר. דבר אחד שדברים ששגורים בפיו של האדם, אם זה חומר שהוא כבר מכיר אותו והוא רק חוזר עליו, אז הוא לא צריך לעיין בו כל כך, אז לכן יש מתירים. או שיש מתירים באפשרות אחרת שהאדם קורא יחד עם מישהו נוסף, או יש מישהו נוסף ששומר עליו, שיזכיר לו שלא להטות את הנר וכדומה. הנפקמינה המרכזית בזמננו זה בעצם השאלה על איזה נרות מדובר. ראינו שזה גם נר של שמן וגם נר של שעווה, אבל יש על זה דיון. אומר המשנה ברורה בסעיף קטן ד' לגבי נר של שעווה, והבח בשם רשאל, המרשאל כתב, דנהגו להקל לבדוק כלים וציצית ולקרות אצל נר של שעווה. אומר שבנרות של שעווה כן נהגו להקל לעשות גם דברים כאלה שצריכים עיון כמו קריאה ובדיקה של ציצית וכדומה. למה? הבו הדין אצל נר של חלב. והטעם? דבזה לא שייך שם היתה, רק שם הימחות. וכיבוי הווי מלאכה שאינה צריכה לגופה ולא הווי איסור הדאורייתא. כלומר הוא טוען ככה, הגזרה המקורית שמופיעה זה לגבי נרות של שמן. ונר של שמן, אם הלהבה נחלשת, אדם עלול להטות את הנר כדי שהשמן יזרום לכיוון הפתילה, וזה הוא עובר על איסור דאורייתא של מבעיר, ואז לכן חכמים גזרו שלא יקרא לאור הנר כדי שלא יגיע לכדי כך. אבל בנר של שעווה אין מצב שאדם צריך להזרים את השעווה, כן, נר מוצק, אין לך מצב שאדם צריך להזרים את השעווה לכיוון הפתילה, אלא יש בעיה אחרת שאחרי שהפתילה דולקת זמן רב מצטבר שם אפר וזה גורם להבה להיות עמומה יותר, ואז אדם עלול להסיר את האפר הזה כדי שהלהבה תהיה צלולה. הסרת האפר הזאת היא לא איסור מבעיר, איסור מחבה. איסור מחבה זה מלאכה שאין צריכה לגופה, שלפי רוב הפוסקים זה איסור דרבנן, ולכן טוען המהרש"ל שאין בזה לא גזרו חכמים. חכמים גזרו בנר של שמן שעלול לבוא לידי איסור דאורייתא, לא גזרו בנר של שעווה כיוון שאז עלול לבוא לידי איסור דרבנן ולא לידי איסור דאורייתא. כמובן שאסור לעשות את זה, אבל חכמים לא אסרו לקרוא, מותר לאדם לקרוא, ולא חששו שמה הוא יבוא לידי המחיתה הזאת שהיא איסור דרבנן. אבל זה לא פשוט, ואלי הרבה כתב, דבנר של שעבר שייך גם כן שם היתה, כלומר יש המחלוקת בשאלה אם כן שייך להגיע לידי איסור דאורייתא בעניין הזה. ואחרי זה המשנה ברורה מחדש חידוש גדול. כלומר בעצם הדיון הזה של הבח והמהרש"ל הוא בדורות הקדומים יותר, והמשנה ברורה אומר במציאות שלנו הוא כבר השתפר המצב. ומכל מקום נראה לי, דבנרות הטובים שלנו שקוראים סתרין, מותר לקרות לפניהם לכולי עלמא. זה לא שייך שם היתה, רק בדבר שדרכו להטות לפעמים בחול כדי שידלק יפה. ובנר סתרין ידוע דן צריך להטיה כלל לעולם.
וכל שכן דלא שייך בו שמן ימחד, אורו צלול מאוד, ואין צריך כלל לזה. כמו הנרות, מה שאנחנו היום קוראים נרות שעווה, שוב, שזה לא באמת שעווה, או נרות שעווה, או נרונים וכדומה, לא צריך לטפל בהם בכלל. אדם מדליק את הנר, והוא דולק, עד שהוא נכבה, לא צריך לא להגביר את התאורה, ולא להסיר אפר, הנר פשוט דולק ברציפות, עם אור צלול באותה מידה כל הזמן. אומר אם ככה, וזה לא שייך לגזירה בכלל, כלומר הוא חדש פה חידוש שבעצם המציאות, כיוון שהמציאות השתנתה ונוצרו נרות שאין בהם חשש בכלל, לנרות הללו אנחנו יכולים להשתמש לכל הדעות, כך הוא טוען. ולפי זה יוצא שאם באמת קבתה התאורה החשמלית או הפסקת חשמל או השעון שבת קיבה ויש לאדם נרות כאלה, הוא לוודאי יכול לקרוא לאורם ואין בזה בעיה. צריך לשים לב שבנרות של שמן, כמו בעצם היום מקובל, נרות של שעווה כמו של פעם לא מקובלים היום. היום אנשים מדליקים או בנרות סינתטיים כאלה או בנרות של שמן. ויוצא שבנרות של שמן לכל הדעות אסור לקרוא לאורם, כן? זה ודאי הגזרה המקורית של גזרו חכמים. ואילו נרות סינתטיים מותר לקרוא לאורם, ולכן יוצא שוב, אם דיברנו בשיעור הקודם, האם יש הידור בהדלקת נרות שמן על פני נרות שעווה, יוצא שאם באמת אדם יודע ש יש חשש של הפסקות חשמל, או שהשעון שבת ומשום מה הוא מסדר אותו שיכבה מוקדם וכדומה, יוצא שיש עדיפות להדליק נרות סינתטיים, כיוון שאז הוא יוכל לקרוא לאורם. כמובן, אם הוא לא מתכוון לקרוא, אלא סתם להסתובב בבית, אז אין הבדל ויכול גם להדליק נרות של שמן. בהקשר הזה של קריאה לאור הנר, רק נזכיר מה לגבי קריאה לאור תאורה חשמלית. אז ברור שמנורה חשמלית רגילה אין עם זה בעיה של, של שם היתה ומותר לקרוא לאורה. שתי מציאות שדנו עליהם פוסקים, זה מה קורה כאשר למשל יש בסלון כמה נורות, ואדם יושב וקורא, וחלק מהנורות דולקות וחלק מהנורות נורות קבועות. האם נגיד שאסור לו לקרוא, שם הוא יקום וידליק את הנורות, את הנורות הנוספות? אומרים פוסקים שאין בזה, אין וזה איסור, כיוון שלא מצאנו גזירה כזאת. חכמים גזרו על נר שהדלקת אותו והוא עכשיו הולך ומתקלקל, אתה עלול לתקן אותו, אבל לא גזרו על מצב שם האדם ילך וידליק עכשיו נרות חדשים, ולכן אם יש תאורה דולקת בחדר מותר לקרוא ולא חוששים שם ידליק תאורות נוספות. יותר מזה אומרים הפוסקים, יש נרות, מנורות חשמליות עם עמעם, דימר, שאפשר להגביר את העוצמה. אומרים גם אם המנורה מכוונת על עוצמה נמוכה מותר לקרוא לאורה, ולא חוששים שמא האדם יגביר את העוצמה של של המנורה. והסיבה היא כיוון ששוב הגזירת חכמים הייתה שהדלקת נר והוא בהתחלה דלק טוב ואחרי זה הלך ודח, יש חשש שאני אטה אותו או אטפל בו כדי שיחזור לתאורה המקורית. אבל אם כאן ביום שישי אני החלטתי שאני מסתפק בתאורה ברמה מסוימת, אז והיא לא דעכה, היא נשארה פשוט אותה תאורה, אין חשש שאני פתאום בשבת החליט שאני רוצה תאורה יותר גבוהה, ולכן מותר לקרוא לאורה התאורה הזאת.